חלק גדול מעם ישראל כבר חזר למולדתו, עם זאת התודעה העצמית של רוב העם עדיין מושרשת בגלות. מצב זה מוכרח להשתנות ואין ספק שאכן ישתנה. שלום לרב דוד בר חיים ממכון שילה בירושלים. שלום רב. דווח בחדשות כי ראש הממשלה בנימין נתניהו הסכים לשחרורם של מעל 70 מחבלים תמורת הסכמת הפלסטינאים לפתוח מחדש במסע ומתן. מהי עמדת התורה בנושא? יש לומר ולקבוע אחת ולתמיד שהתורה תואמת את השכל הישר ואת הניסיון. השכל הישר מורה והניסיון מוכיח שכל אימת שישראל שחררה מחבלים, הדבר גרם באופן ברור וניכר תוך פרק זמן קצר יחסית לעלייה תלולה בפעילות הטרור נגד יהודים בארץ וגם בעולם. ידוע שבשנת 1985 למניינם ממשלת ישראל שחררה 1,150 מחבלים. הלא היא עסקת ג'יבריל הידועה לשמצה. דבר ידוע הוא, כפי שכתבו שני עיתונאים מן השמאל הישראלי, אבל מדובר בהחלט בעיתונאים רציניים, זאב שיף ואהוד יערי, כתבו בספר בשם אינתיפאדה, שתוך שנה אחת מאותו שחרור בשנת 85, יותר משליש מהמחבלים הללו חזרו לפעילות טרור מאומצת. וכאשר תוך שנתיים פרצה האינתיפאדה הראשונה בשנת 87 למניינם, כמעט כל המשוחררים חזרו לפעילות טרור מאומצת ומוגברת. לאחר מכן, אם נתקרב יותר לימים האלה, ידוע שהייתה עסקת שליט בסוף שנת 2011, תחילת שנת 2012, כדי לקבל בתמורה את השבתו של החייל גלעד שליט. רבים התריעו אז, ואני ביניהם, שהדבר יגרום ללא ספק ליהודים רבים שיהרגו ויפצעו ולהרעה כללית במצב הביטחוני בתוך הארץ וגם מחוץ לה. העובדות הן שלפני אותה עסקת שליט המצב הביטחוני היה יחסית שקט. היום, כעבור 18-19 חודשים, אנחנו עומדים עכשיו ביולי 2013 למניינם, הייתה עלייה של מאות אחוזים בפעילות הטרור בארץ. מיידוי אבנים בכלי רכב ישראלים, עבור דרך דקירות שביצעו ערבים נגד יהודים, גם מקרה ירי על כלי רכב, ניסיונות חטיפה של חיילים וכו'. כל אלה עלו במאות אחוזים. רק בשביעי ליוני 2013 למניינם בעיתון הארץ, וכידוע עיתון הארץ אינו עיתון לאומי, פורסם שבמחצית הראשונה של שנה זו 2013 היו 27 ניסיונות של חטיפה של חיילים ישראלים. עלייה של 100% לעומת 2012, שבאותה שנה כולה היו 27 ניסיונות כאלה. ידוע גם שמשה ארנס, שהיה במשך מספר שנים בשנות ה-80 למניינם שר הביטחון של מדינת ישראל, והוא בזמנו תמך בעסקת ג'יבריל, הוא צוטט בעיתון מעריב בשנת 2009 כמי שאומר שזו הייתה השגיאה, והוא עמד על טעותו כאשר הוא למד שרבים מהמשוחררים חזרו לפעילות טרור. יש כמובן להוסיף בסוגריים שקשה לדעת בדיוק מה היה
חדש או מפתיע בעובדה הזו, וכיצד הוא לא עמד על כך לפני כן. ועוד יש להוסיף, שראש הממשלה דהיום, בנימין נתניהו, בספרו, בענייני טרור וישיבתו של עם ישראל בארצו, בשם מקום תחת השמש, מתייחס לאותה עסקת ג'יבריל, והוא כותב שם באופן מפורש ביותר שהוא התנגד, הוא ממשיך להתנגד, לפחות כך בזמן כתיבת אותו הספר, לעסקאות מהסוג הזה. הרי ברור, כך הוא כותב, שעסקאות מסוג זה יביאו לעלייה בטרור, וגם לא יאפשרו למדינת ישראל לטעון כלפי העולם, שהוא העולם צריך לפעול וללחם כנגד הטרור, שהרי אנחנו בעצמנו משחררים טרוריסטים, ובמו ידינו מעצימים ומגבירים את הטרור גם בארץ וגם בחוץ לארץ. ושאין ספק שיש בכך משום מתן פרס למחבלים, ורוח גבית במפרסי הטרור. יש גם להזכיר עוד דבר, והוא שלעומת עסקת ג'יבריל ועסקת שליט, שעל הפרק עמד השבתם של חיילים חיים למדינת ישראל, הפעם מדובר, לפי הדיווחים, על שחרור מחבלים שרצחו ועינו יהודים. בשביל מה? בשביל הסכמתם, בטובם ובחסדם, לחדש את המסע ומתן במה שמכונה בעולם בשם תהליך השלום. אותו תהליך שקרי שקיים מזה עשרות שנים. אין כמעט בינינו מישהו שזוכר תקופה שבה לא התנהלו שיחות כאלה ותהליך שכזה. והדבר ידוע שמכל התהליך הזה ועד היום הזה לא יצא מכך שלום ולא משהו שדומה לשלום. אלא מדובר בהטעיה, באחיזת עיניים ובהמשך הלוחמה הפסיכולוגית של אויבינו כנגד העם היהודי ומדינתו העצמאית בארץ ישראל. ולכן גם מצד השכל הישר והן מצד המוסר הבסיסי שקובע שפושעים וטרוריסטים שנלכדים ונשפטים לענישה כזו או אחרת, יש להעניש אותם ולהחזיק אותם במאסר כפי שנקבע, ואין לשחרר אותם בשום פנים ואופן. הרי זו מעשה שסותר את המוסר ושרק מגביר ומוסיף כוח לעושי רשע בעולם. כך גם לפי כל מערכת משפטית נורמלית בעולם, קל וחומר שכך היא עמדת התורה. ולכן מי שמעלה בדעתו לשחרר מחבלים, אין ספק שהוא קודם כל סותר את המוסר האנושי הבסיסי, הוא סותר את עקרונות המשפט הבסיסיים המקובלים בעולם, הוא פועל בניגוד לשכל הישר, בניגוד לניסיון, ואין ספק שהוא מסכן את כלל ישראל. אוי לרשע ואוי לחלקו. תודה הרבה חיים ולצופים. רצינו להזכיר שאם ברצונכם להקדיש רעיון עם הרב בר חיים לזכר קרוב משפחה או חבר יקר, או אם ברצונכם להשיג ברכו נוסח ארץ ישראל, יש ליצור קשר בכתובת office@מכונשילה.org.